האם צעדת הדגלים שרצו לעשות או רוצים לעשות היא טובה או לא? כמובן, השאלה נשאלת רק אם יש אישור של המשטרה. אם אין אישור של המשטרה, ודאי אסור לעשות, בגלל שתי סיבות. א', חייבים לשמור על החוק, אלא אם כן יהיה חוק נגד התורה שיכריח אותך לחלל שבת. אבל אין שום מצווה בתורה לעשות צעדה באותו יום ובאותו מקום. ב', להתכסח עם הצבא והמשטרה ומשמר הגבול. גם מי שחושב שמותר, הוא צריך להבין שזה לא מועיל. כי העם היושב בציון אוהב את הצבא, ומי שמתעמת עם הצבא מאבד נקודות. הנה, זה פרא אדם, הוא נגד הצבא, הצבא מוסר את הנפש. לכן כל השאלה נשאלת במקרה שיש אישור, גם מסיבה עקרונית וגם מסיבה מעשית. ב', השאלה אם לעשות צעדה או לא תלויה בעוד שאלה, האם זה מועיל או לא. זו שאלה שצריך לשאול מומחים בהפגנות ובצעדות. כדי שצעדה תועיל או הפגנה, צריך שיהיו הרבה אנשים מבוגרים. אם באים מעט אנשים, עד רבה. אתה מוכיח בזה שרק מיעוט קטן מתנגד. אתה מחזק את הדעה הנגדית. מבוגרים. כי אם באים רק ילדים, יגידו, הנה, זה ילדים. תמיד נחמד לילדים, במקום ללמוד, ללכת להפגנה. או אם זה צעירים, אומרים, כן, או... במקום ללמוד בישיבה, הם באים, הם לא מקריבים כלום, מבזבזים זמנם, במקום ללמוד תורה. כלומר, או ילדות של אולפנות ומדרשות, זה משדר את ההפך. דבר שלישי, תלוי מה אומרים בצעדה. אם סתם צועדים, אז מה אתם אומרים? מה אתם מתנגדים? אבל למה אתם מתנגדים? צריך להסביר. לא, אנחנו רק צריכים לומר שאנחנו מתנגדים. זה בסדר אם באים מיליון אנשים. אז לא צריך לשאול אותם למה הם מתנגדים. הם הרבה, הם עם. אבל הם באים מעט. ואתה לא מסביר מה הבעיה. לא עשית כלום. אמרנו שלושה דברים. אישור, מספר, תוכן. כל אלה שאלות מעשיות, לא עקרוניות. השאלה העקרונית היא פשוטה. אם אני בעד הממשלה הזאת, אני לא אעשה הפגנה נגד. אם אני נגד הממשלה הזאת, אני אעשה הפגנה. הפגנה של מיליון, שכמובן זה לוקח קצת זמן להכין. עכשיו, הממשלה הזאת החדשה, היא טובה או לא טובה? תשובה,
היא פחות טובה מהקודמת. גם הקודמת זה לא משיח בן דוד. אבל תמיד צריך לבחור את הטוב ברובו ואת הרע במיעוטו. הממשלה הזאת החדשה, אגב, האם יש סיכוי בכלל לעכב? כן, כי בדיוק על כף המאזניים, אם כמה אנשים ירדו ממנה, היא נופלת. יכול להיות שכמה אנשים יראו הפגנה של מיליון, ייסוגו. כי אם הכוונה, לא צריך מיליונים, צריך 10 רבנים חשובים. זה כבר עשו ועשו ועשו. הלכו, ישבו ממול, כתבו, הצטלמו. הממשלה הזאת, אם כן, היא פחות טובה, הרבה פחות מהקודמת. בכמה בחינות. לאומית, מוסרית, דתית. לאומית, כי היא עושה הסכמים ערבים. ובלי הסכמת הערבים לא יכול לעשות כלום. אז הערבים אומרים, אתם צריכים לאשר את כל הבנייה הבלתי חוקית של הערבים. שזה המון, המון, המון. אם לא, אנחנו הולכים, טוב, טוב. אתם צריכים לאשר לנו בעתיד, שנוכל לבנות בנייה איפה שרוצים. אם אנחנו הולכים, טוב, טוב, טוב. אתם צריכים לתת לנו תקציבים. טוב, ניתן לכם, זה היה הסכם, 53 מיליארד. אם אנחנו הולכים, טוב, טוב. כלומר, הם תופסים אותך בגרון. כל דבר שלא ימצא חן ביניהם, הם יגידו לא. אז כדי שהממשלה לא תיפול, תגיד אוקיי. מה זה תגיד? כבר אמרת אוקיי. זה מבחינה לאומית. יש עוד בעיה לאומית. הם חותרים בהצהרותיהם ומן העבר למדינת כל אזרחיה. מה זה מדינת כל אזרחיה? עכשיו זו לא מדינת כל אזרחיה. זו מדינה יהודית. שם הספר של הרצל, מדינת היהודים. או באנגלית, המדינה היהודית, זה Jewish State. או בצרפתית, l'état français. או ביידיש, die jüdische Medina. הבנתי. זה מדינה יהודית, של יהודים. גויים? אולי כן, אולי לא, נראה איך מתנהגים. חוק השבות? בבקשה, כל יהודי נכנס. גוי? אולי כן, אולי לא. כמו אלה שבאים, לא אתיופים, נו, עובדים. אריתראים. אם אנחנו רוצים מקבלים, רוצים לא מקבלים. כמו כל מדינה, יש כללי הגירה. אבל אם זה מדינה יהודית, זה בשביל יהודים. אם זה מדינה יהודית, אז נישואין על פי היהדות, גירושין על פי היהדות, גיור על פי היהדות. אם זה לא מדינה יהודית, אפשר להחליט שכדי להתגייר מספיק לבוא לפני עורך דין ולומר אני רוצה להיות יהודי, תחתום, נגמר. אם זה לא מדינה יהודית, הרבנות הראשית נופלת. כל קבוצה רב שלה. מה זה הרב של המדינה?
יש רב של ארצות הברית מטעם השלטון? יש כומר של ארצות הברית? לא. זה מדינת כל אזרחיה. אז הכשרות, מי שרוצה, הגיור, מי שרוצה, נישואים, איך שאתה רוצה, וכן הלאה. ישיבות. למה לא יממן ישיבות ומכינות? שיממנו בעצמם. בארצות הברית, השלטון לא מממן ישיבות, וגם בית ספר יהודי היא לא מממנת. אז איך בבית ספר יהודי מחזיק מעמד? ההורים משלמים $1,300 לחודש. אבל זה המון. הרבה אין להם. אז הם שולחים לבית ספר גוי. אם זה מדינה יהודית, אז כל בתי הספר וכל הישיבות, יש אוניברסיטה, יש ישיבה, מדינת כל אזרחיה. הכשרות נופלת, הרבנות הראשית נופלת, הגיור נופל, הישיבות נופלות, מדינת כל אזרחיה. אם אני רוצה מדינת כל אזרחיה, בשביל מה אני צריך מדינת ישראל? אצל אמריקה. אתה עובר את ישראל, היא קדושה וכולו. אני מדבר על האדם הרגיל. אמריקה היא יותר עשירים, יותר נוח, יותר הכל. אבל זה מדינה יהודית. אז הם חותרים למדינת כל אזרחיה. עוד חוק, עוד, לאט, לאט. זה מבחינה דתית. יש לזה גם השלכה לאומית. חיילים אומרים, אם זה מדינה יהודית, אני נלחם. אם זה מדינת כל אזרחיה, בשביל מי אני נלחם? אם היית גר באמריקה, בוא אומר לך, אם אתה רוצה, אתה יכול להתגייס לצבא. אם לא, אתה לא חייב. למה שתלך להתגייס לאמריקה? נלחם נגד אנגליה, נלחם נגד צרפת, מה אכפת לך? לא מדבר שבאנגליה אין שירות חובה, וגרמנים היו מפגיזים את אנגליה. טוב, אז הרבה התנדבו לצבא, זה משהו אחר. בשביל מה? בשביל מה צריך למסור את הנפש שלי בצבא, אם זה מדינת כל אזרחיה? כמו אמריקה, מדינה רב-לאומית. בלגיה, מדינת רב-לאומית. דו-לאומית, פלמים, ולונים, שוויץ, ארבע לאומים, צרפתים, דוברי צרפתית, תרבות צרפתית, גרמנית, איטלקית, רומנית, ארבע לאומית. ככה יצא. זה נזק דתי ולאומי. דבר שלישי, מוסרית. הממשלה החדשה, היא לא מסתירה, וכן פעלו בעבר. למשל, איש יכול להתרתן עם איש. הרסת את כל המשפחה. הרסת את כל המוסר, לא מדבר על התורה. הרסת את המוסר. כלומר, הממשלה הזאת, היא לא טובה. גם הקודמת זה לא קודש קודשים, אבל הרבה יותר טוב. בית, ראש הממשלה. אני לא יודע אם ראש הממשלה החדש יהיה יותר טוב מבנימין נתניהו. אני לא יכול לדעת. אולי כן, אולי לא. אני יודע שהוא טוב. מבחינה יחסים בינלאומיים, קושר קשרים, קשרים עם אמריקה, קושר קשרים עם אמריקה, אמריקאים מטפלים באיראן. אם אמריקאים לא מטפלים באיראן, מה נעשה? נלך למלחמה נגד איראן? אי אפשר.
זה רחוק, זה שטח ענק, זה הרים, אי אפשר להילחם. יזרקו עלינו פצצה גרעינית, נזרוק עליהם בחזרה. כן, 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 שכוח. אם נצטרך, נעשה את זה. אבל אני מעדיף שהאמריקאים יגידו להם, תפסיק, תפסיק. טוב, תפסיק. יחסים טובים. נותנים לנו, מוכרים לנו, נותנים לנו מלאי הכיפה. איך קוראים לזה שזורקים? מה? כן, הטילים. נכון? זורקים טילים. נגמרו? טוב, ניתן לכם. ניתן לכם 10,000, 50,000. הוא מנהל יחסים דיפלומטיים טובים. הוא מנהל כלכלה צורה טובה. לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אבל גם על הלחם. היו במדינות משברים כלכליים קשים. משבר כלכלי, הכוונה שבניו יורק מחלקים אוכל ברחוב, מנות יפות, ל1.5 מיליון אנשים. משבר כלכלי, הכוונה שאנשים עשירים פתאום ברחוב, אין להם בית. אנשים עשירים הם ברחוב עם שולחן, מוכרים, תכשיטים, דברים מקרי ערך. פה המשבר הכלכלי כמעט לא הרגיש. יודע טוב לנהל כלכלה, יודע טוב לנהל יחסים בינלאומיים, יפה מאוד. אפשר יותר טוב, ודאי, תמיד אפשר יותר טוב. אבל סך הכל, סביר. מישהו אחר, אני לא יודע. זה הימור. לא משחקים קלפים בעתיד של מדינה. אתה רוצה לשחק קלפים עם החבר שלך על 10 שקלים? שחק. אבל מדינה אי אפשר לעשות דברים כאלה. איך זה נקרא בהלכה? חזקה. יש לו חזקה שהוא טוב. שכחתי. הקורונה זה הוא. אין קורונה. בהרבה מדינות יש קורונה. הו-הו, ואיך. המון, עד היום. קטסטרופה. רחמים עליהם. פה, על ידי מדיניות הקורונה, כמעט נעלם. זה לא פשוט. הרבה מדינות זה לא ככה. גם הכלכלה, אמרתי, משבר כלכלי גדול. בכלל לא הרגשנו פה. לכן, הוא, קודם דיברתי על הממשלה הקודמת, יותר טובה. מהחדשה. ראש ממשלה, אני לא יכול לנבא. אני יכול לומר שהוא היה טוב מאוד. מדינאי מעולה. לא 100%, אבל טוב, ציון 8. הבא בתור, אני לא יודע. כן? במידה והמדינות נחת למדינות כל אזרחיה, יהיה חובה מוסרית להתגייס? עדיין יש חובה להתגייס, אלא מה אתה מציע? שכל עם ישראל יהרג, נהיה בקבר, ושם אין בעיות. לא, אבל אם חלק מהאוכלוסייה עכשיו מתנגד לגיוס, זה כל זה יגרום לשינוי. חלק מהאוכלוסייה מתנגד לגיוס. יתנגד לגיוס. אם חלק מהאוכלוסייה יתנגד לגיוס, אז מצווה כפולה ללכת לצבא. אז אמרתי קודם, לא יהיה לנו צבא, יהרגו את כולנו. ואז כל הבעיות נגמרות. לא, אבל אם נניח עכשיו 60% מהאנשים כבר לא יצאו להתגייס לצה"ל בגלל שהם רוצים להגן על מדינה יהודית ולא על מדינה שהיא... אז ה-40% האחרים צריכים להתגייס פי שניים זמן כדי שיהיה לנו סבבה. מה? או שזה יגרום לשינויים ואז 100% יתגייסו. אתה אומר אם יסרבו להתגייס. זה כבר... ומי אומר שזה יהיה ככה, ומי יודע. אבל אתה שואל שאלות, האם לשכנע אנשים לא להתגייס? זה נפקא מינה, כי אתה שואל אותי נבואה, מה יקרה? מקווה שלא יקרה.
אתה לא של נבואה, אתה שואל מה לעשות. אולי נשכנע 60% לא להתגייס, ואז יצטרכו להחליט ממשלה. כן, אבל בינתיים יבוא האויב. האויב ישלם לך כסף שתעשה את זה. לא לשכוח. יש מסביב 350 מיליון אויבים שרוצים להשמיד מדינת ישראל ומחכים הזדמנות, שנתמכים על ידי עוד מיליארד ערבים ועוד מיליארד נוצרים. הבנתם את העיקרון. אז אי אפשר לקחת סיכונים כאלה. אתה יכול לומר, אני לא מתגייס. הוא לא יכול להתגייס, בסדר? הפגנה. לכן, מה שמבשלים היום, זה רע. לכן, האם זה אבוד? שום דבר לא אבוד. אמרתי קודם. משל למה הדבר דומה? אדוני היקר, אבא שלך, אומר הרופא, מצב רע מאוד, רע מאוד. אז חשבתי, במקום לבזבז משאבים ואת החולים, ניתן לו מכה על הראש ונזרוק אותו לפח. מטורף. ודאי. הרופא יילחם עד הרגע האחרון להציל אותו. ולפעמים, איך קוראים לזה? נס רפואי. ולא. אז גם עכשיו, צריך להילחם, אולי ישתכנעו, אולי זה, אולי זה. ומה נעשה אם הממשלה הזאת כן תיבחר עם כל הבעיות? נחיה עם בעיות. אף פעם לא חייתי עם בעיות. יש הרבה מכינות שהחבר'ה יש להם בעיות בבית עם ההורים. פה אין הרבה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. פה בחדר הזה מקסימום 20 חבר'ה יש להם בעיות בבית. 20, 19. אז מה אם יש בעיות? חיים עם הבעיות. איך קוראים לזה? זה מה יש. לפעמים אדם יש לו בעיות עם ההורים, לפעמים יש לו בעיות עם אשתו. על פי רוב יש לאשתו בעיות איתו. לפעמים יש לו בעיות עם הילדים, לפעמים יש לו בעיות כלכליות, לפעמים יש לו בעיות בריאותיות, רוצים עוד רשימה של בעיות. לפעמים יש בעיות עם השואה, או עם פטליורה, קרה 200,000 יהודים, או עם גזירות תח ותת, או עם גזירות תתנו, מסע הצלב, תח ותת זה חמליצקי, רוצים עוד בעיות? לא, לא להרוס את המורל. אז יהיה נחיל עם הבעיה. זה מה יש. זה מה יש. כמובן נשתדל לשנות את הממשלה, הכל. אבל נחיה עם בעיות. רוצים שאספר לכם סיפור עם ממשלה שחיה עם בעיות? כן. יהודה מכבי. מה עשו? מעולה. יהודה מכבי, שמעון מכבי, וזה. מעולים. ואחר כך, המלאכים. זבל. זבל שאי אפשר לתאר. אתם מכירים אותם? בכלל לא. בשביל לדבר על זבל. למשל, ינאי המלך, הרג כל הסנהדרין, חוץ מאחד שברח. נכון, בחור טוב, אה? הורדוס, הרג כל בית חשמונאי. הרג את אשתו, שמר אותה בדבש, והיה בא עליה, ככה. נכון, בחור טוב. כל מלכי חשמונאי מושחתים. חוץ מאגריפס, חצי מושחת. והילני ו... שלומציון המלכה הצילה את הכבוד. מלכה צדיקה. אז אפשר לדעת למה אתה שר? מה עשו ישועתי? פשוט מאוד. אורדוס היה נבלה, אבל לעומת טיטוס היה חמוד, וינאי היה חלאה, אבל לעומת היטלר מלאך. הבנתם? הרי אשרינו שיש לנו מדינה,
מה אתה מעדיף? מדינה צולעת או שלטון בריטי או טורקי או גרמני? בסדר, זה לא טוב, נחיה עם הבעיה. מה זה יעזור לעסוק בהעלאת גירה נפשית? באנגלית mental rumination, בעברית מדוברת לגרד את הפצעים. מה זה יעזור? זה מה יש? נחיה עם מה שיש. זה מה יש. התשובה הזאת, אגב, היא תשובה חילונית. אני לא אומר צריך אמונה בשם, כל זה אמיתי. וכל מה שקורה השם עושה, זה אמיתי. ומן הרע יצא טוב, זה אמיתי. אבל קודם אמר דברים פשוטים שאמרו הפילוסופים, הגויים, המכונים סטואים. סטואה קדומה, סטואה תיכונית, סטואה אחרונה, רומא. אפיקטטוס, סטואי. איך להתמודד עם קשיים? היו לו הרבה קשיים, הוא, אפיקטטוס. היה עבד עם אדון אכזר. יום אחד הקים לו את הרגל, אמר לו, אדוני, בבקשה, אתה תשבור לי את הרגל. המשיך, שבר לו את הרגל. אמרתי לך, תשמור לי את הרגל. נגמר הנושא. ואם הוא יצעק, זה ידביק את הרגל. ואם הוא יבכה, זה ידביק את הרגל. אז רואים את הציור שלו עם מקל. האדון היה נותן לו כל יום שעה, שיהיה לו כוח לעבוד קשה. היה הולך לאקדמיה, לומד פילוסופיה סטואית. מת אדון, נעשה ראש האקדמיה הסטואית. הוא היה אומר, בעולם יש דברים טובים, יש דברים רעים. דברים טובים, שמח. יש דברים רעים. דברים רעים מתחלקים לשניים. כשאתה יכול לשנות, תשנה. כשאתה לא יכול לשנות, קבל כמו שזה. נכון, הוא צודק. כל זה גם טוב לאתאיסט. אז אם מידי בכם, נחיה עם הבעיה הזאת. מישהו פה אין לו בעיות בחיים? ידעתי. גם אני. כל אדם יש לו בעיות. כשיש אדם יש לו בעיות, הוא נשבר, הוא מתמוטט, שוקע בדיכאון, פסיכולוגים. לא. צריך להמשיך. בתקווה שבבחירות הבאות יהיה יותר טוב. או אפילו הממשלה הזאת תיפול. אולי יריבו ביניהם, אולי. הוא רוצה נבואות. אין לי נבואות. אבל יכול להיות. כי הם שונים מאוד, יהיה לחצים, זה רוצה, יכול להיות. כמו שהממשלה הזאת התפרקה, כי לא הסתדרו יחד. אולי הם לא עושים, אולי כן, אולי לא, אני לא יודע. סיכום, ממשלה לא טובה, ראש ממשלה לא טוב. צריך להיאבק. לא נצליח. ברוך הבא, ברוכים הבאים, שלום עליכם. וכמובן, נעזור להם. אם אתה לא עוזר להם, אתה עושה לעצמך גול עצמי למדינה. אם כן, אתה מעדיף שלטון בריטי. הבריטים פה נבלות, מושחתים לגמרי. טוב, מה השעה? כמה זמן דיברנו? חצי שעה. אז אתם יכולים למסור מה שאמרתי עכשיו לממשלה החדשה. מה אני חושב עליה? אין צורך, גם כתבתי. כן, עוד שאלה, השאלות על הממשלה הזאת. לא, קודם נגמור על הממשלה הזאת, אחר כך נשים אחרים. אם באמת, כל הזוכה, כל הסירול הזה, אז זה... לא. כי בגאולה יש עליות, ירידות, עליות, ירידות, עליות, ירידות. הרי הגאולה כמעט.
ממי לומדים את זה? מירושלמי בהתחלה, מרדכי. קודם יושב בסדר, ושאר המלך, אחר כך התקדמות, שנת המלך נדדה, אחר כך הלבוש והסוס, ואחר כך היהודים הורגים בשונאיהם, אחר כך תלו את מרדכי, את המן, ככה היהודים, אז לא יודעים, הרע ושמחה וששון ויגר. אז יש שם פירוש על ירושלמי שאומר, אבל באמצע הייתה גזרה להרוג ולאבד, להשמיד כל היהודים. אז מה אכפת לי הלבוש והסוס וזה? לא. הגאולה היא קימה קימה. האור, אבל יכול להיות חושך באמצע. עלול להיות חושך. הרבה חושך, מעט חושך, אני לא יודע. ודאי זה גאולה. אבל לא כתוב באף מקום שבגאולה זה ילונה פארק. ויהושע בן נון זה גאולה, ודאי, ודאי. יציאת מצרים זה גאולה. ומה קרה בארץ ישראל בזמן יהושע בן נון? לא הייתה לנו מדינה. היינו גרים על גבעות פה ושם, התנחלויות. לא הייתה לנו מדינה. הגויים שלטו. תחידה. עד מתי הגויים שלטו פה? בזמן שמשון, מי שלט פה? פלישתים. כתוב, הפלישתים מושלים בישראל. והוא העיז להרים בפלישתים. גאון, צדיק גיבור. שאול נחרם נגד הפלישתים, ומה קרה לו? נפל. דוד ניצח. מיהושע בן נון עד דוד, לא יודע, 440 שנה. אז הייתה לנו בעיה 440 שנה. אז זה לא היה גאולה? ודאי זה גאולה. השם גאול אותנו ממצרים. אבל הוא לא אמר שזה ילך חלק. עכשיו, לעומת מה שהיה אז, זה לא נפח, לעומת יהושע בן נון. וקודם הזכרתי בית שני. אוי ובוי מה היה שם. והיו שני אחים, ואחד היה עם הרומאים, ואחד עם היוונים, והם היו שני מלאכים, איזה בלגן. ואחר כך עם ישראל, אלה ככה, אלה ככה, שנאת חינם. הרגו אחד את השני, חורבן בית שני. נכון, עכשיו המצב יותר טוב. זה נרוך. אז א' זה גאולה, ב' בגאולה יכולות להיות ירידות, ג' עם כל הירידות האלה, זה פי 100 יותר טוב מזמן גאולה ראשונה, ופי 1,000 יותר טוב גאולה שנייה. בסדר? איך קוראים לזה? פרופורציה, ידידי. ולעומת הגלות, מה יש לדבר? בטיור האוקראיני הרג 200,000 יהודים. רק זה נשכח, כי אחר כך היה שואה. אז מה זה 200,000 לעומת 6 מיליון? היה בפריז, הלך ברחוב. צעיר אחד מרוסיה, זיהה אותו, שאל אותו ברוסית, אתה פטלורה? נהיה פרוספורייאת לפטלורה? דה. שלף אקדח, הרג אותו. משפט. אמר השופט, אני מעניש אותך בכנס של פרנק אחד בגלל הפרעה ברחוב. נכון? אסור להפריע ברחוב. אם אדם יורה, זה מפריע. כנס פרנק. שופט צדיק זה, כל הכבוד לשופט הזה. וגזרות תח ותת, לפני 1648, היי, מה? הוא הרג יהודי? מי? הוא הרג 200,000. פטיורה הרג 200,000 יהודים, והוא זיהה אותו ברחוב, והרג אותו. ההורים גם שלא נהרגו. השופט אמר, בסדר. רק אתה רוצה. הרבה צרות.
והיה גירוש. מה? להרוג פטיורה? בוודאי זה מוזרי. כשתלך לצבא. לא, אבל זה סתם אזרח. מי סתם אזרח? לא, אני אומר, אני סתם אזרח שהורג אותו. ואם אתה היית הולך ברחוב, פוגש את היטלר, אז מה ההבדל? אני מכיר בחורה אחת, הרגה היטלר כזה. שמעתם עליה? היא פגשה איזה היטלר, חיכה לו, מה? יעל. הזמינה אותו לאכול, נתנה לו בורקס, יין. שכבה איתו 7 פעמים עד שהוא נרדם. יתד בראש, זהו. כל הכבוד ליעל, כל הכבוד. שירת דבורה, כל הכבוד ליעל. אתה צודק שתפקיד כזה צריך לשיר לצבא. אבל בזמן יעל לא היה צבא. מה אתה רוצה? אחרי השואה, יהודים, בלי לשאול שאלות, הרגו הרבה נאצים. זיהו אותם, הרגו אותם. איך הרגו אותם? הכי טוב, נקי, לא משאיר עקבות. מה זה? מה, אף פעם לא רצחתם? מה? רעל רואים, עושים בדיקה רפואית. לחנוק. אני ממנה אותך רוצח של המכינה. זו. הכי טוב לחנוק. נקי, קומפקטי, יפה, לא עולה כסף. לחנוק. מה, צדקו? ודאי צדקו. לא שאלו שאלות, לא אמרו כלום, לא סיפרו כלום. ענבים, ענבה. טוב, אבל זה לא הנושא שלנו, פטיורה. זה רק להסביר. גלות, איזה דבר נורא זה. אוי ובוי. אשכנזים, אבל גם ספרדים. גירושים ופוגרומים. מוחמד, הוא הרג או גירש כל היהודים שהיו בחצי אי ערב. מוחמד. הוא גם אנס בחורה יהודיה והתחתן איתה בכוח. אז היא שמה לו רעל באוכל. הוא לא מת, אבל סבל כל החיים. זה מוסרי מה שהיא עשתה? הנה, הוא כבר שינה דעתו. אלא מה אתה רוצה שתעשה? עכשיו יש מדינה, יש צבא. ודאי היום זה לא מוסרי. יש צבא. אתה רוצה להרוג את פטיורה, תשאל את הצבא. המפקד, נכון להרוג את פטיורה? כן. נקודה שני, פטיורה, אש! יש לך צבא. ודאי, אזרח פרטי לא יכול לתפוס, איך קוראים לזה? תג מחיר. פעם ראיתי בדיחה. צעיר כותב על כנסייה. כהנה. הוא רואה שני שוטרים מסתכלים עליו, לא צדק. אז השוטרים נבוכים, לא יודעים מה לעשות איתו. איזה ציור. טוב, יש עוד שאלות על הממשלה? לא. קיצור, אם תפגוש את ראש הממשלה החדש, כבוד, תזמין אותו למכינה. ניתנו לו כוס קפה, בלי רעל, בלי רעל. כן, יש שאלות. מה? לא נשים רעל, אפשר לראות את זה בבדיקות. לחנוק. טוב. אז אם יש תלמיד במכינה שבבוקר לא מתעורר. טוב. או יש פתרון אחר, תלמדו כולכם. לא צריך ללמוד הרבה. טוב, יש עוד שאלות? על נושאים אחרים. יש עוד שאלות על הממשלה? לא. איך קוראים מים טובה?
איך קונים עין טובה. עין טובה, הכוונה, אתה מדבר, לראות את הטוב שבשני, נכון? פשוט מאוד. קונים פנקס, נייר, אפילו נייר, רושמים את התכונות הטובות. עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת. סך הכל בחור טוב. זה מאוד חשוב. אתה מתנהג, מתחתן, אשתך היא לא מלאך. אז מה אתה עושה? אתה רב איתה, מתגרש? לא. אבל יש לה דברים טובים. 1, 2, 3, 4, 5. יופי. אולי אציע לה להשתנות? היא לא תשתנה, אל תבלבל במוח. חיים טובה. לראות הכל בפרופורציה. לראות הדברים הטובים. יש גם דברים רעים. ודאי, יש גם דברים רעים. יש דברים טובים, יש דברים רעים. אנחנו לא מלאכים. זה בחור, הוא אומר, אני נפגש עם בחורה, כן. בחורה טובה מאוד, כן. אבל יש לה 4 חסרונות. לא. יש לה 8 חסרונות. איך אתה יודע? אתה מכיר אותה? לא. אפילו לא אמרת לי את השם. אז אמרת סתם מלאכת שלה 8 חסרונות, אם לא מכיר אותה. אני לא מכיר אותה אישית, אבל אני מכיר את המין האנושי כבר 5,700 שנה. אז אני מודיע לך שאתה תגלה עוד חסרונות. וכשהיא תהיה ברעיון, תגלה עוד חסרון. ואם זה לא מוצא חן ביניך, תהיה אתה ברעיון, אוקיי? וכשהיא תלד, תגלה עוד חסרונות. ואם זה לא מוצא חן, תלד אתה. אמא, מה רצית? להתחתן עם מלאכית? אין. ואם הייתה, היא לא הייתה מתחתנת איתך. כי גם לך יש הרבה חסרונות. הרי זה זיווג מן השמיים. לא מלאך, אם לא מלאכית. לא אין ולא הגפן, ולא אין ולא הגפן, מזל טוב. אז אדם צריך להתרגל, לא להסתכל על החסרונות של אחרים, אלא החסרונות של עצמו. זה נכון. רבי אלימלך, מליז'נסק, שנראה, לא זוכר, מעלות חברינו וחסרונות עצמנו. אז חוש הביקורת, זה טוב מאוד. על עצמו. אחרים, עין טובה. לוקחים פתק, רושמים. זה, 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 זה. אנשים נכנסים, היו נכנסים. אצל בעל התניא לקבל ברכה. נכנס, שמרח אותך. נכנס אדם לחדר המתנה, גס. מעליב את כולם, אומר שבעל התניא אידיוט וזה. ציפוס בלתי נסבל. נכנס בפנים, התעכב 20 דקות. כל אחד זה דקה. אחרי 20 דקות יצא. שאלו את בעל התניא, מה קרה? כשאני רוצה לברך מישהו, אני צריך לראות דברים טובים שבו, שאין לי. האדם הזה היה מאוד קשה. שברתי את הראש 20 דקות, גיליתי 6 דברים שיותר טוב ממני, ונתתי לו ברכה. אז לפעמים זה קשה. נראות תכונות טובות. אבל יש תכונות טובות. במיוחד שאנחנו לא מדברים לעין טובה, על היטלר או על ערפאת או על לא יודע מי. אבס, אבס. השו אומר שבס, הבנת עם אבס. מכירים את השיר הזה? זה מעניין. כל דבר מוצאים בדיחות וזה. אז לא אמרתי עין טובה על אבס, שאני לא יודע מי הוא. כנראה נבלה כמו כולם. מתי הבחור? אתה יודע אם לשים עליו עין טובה ומתי לא לשים עליו? תמיד לשים עין טובה. אני לא מדבר עוד פעם על היטלר וזה. זה יוצא דופן. זה נקרא מקרי גבול. עזוב מקרי גבול. ככה אפשר לשבש את הכל. חבר'ה, אתם במכינה, אתם צריכים להגיע בזמן השיעור.
ואם נדרסתי על ידי רכב, אתה תלבל במוח. ככה אי אפשר שום דבר. צריך בבוקר להניח תפילין. ואם אני בבית סוהר ואין לי תפילין, וצריך להתנהג יפה כלפי חבר, ואם החבר זה היטלר, אז ככה אם יקרה גבול אפשר לשבש כל לימוד, אי אפשר ללמוד שום דבר. צריך לאכול כשר. ואם אני במדבר ויש רק אוכל כשר, צריך ללמוד במכינה. ואם במכינה כולם רוצחים, ואם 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 לסבתא היו גלגלים. עוד שאלות? דיברנו על הנושא של השירה במדינה, שהזמר יהיה כשר, שהמדינה תהיה כשרה והמילים יהיו כשרות. עכשיו בוא נגיד שהמדינה כשרה, המילים, אני לא יכול, כמו שאמרת, להסתכל על זה בעין טובה, אם אני מסתכל בעין טובה, אני יכול לקחת את המילים, כאילו, לפרש אותם למקום טוב. נגיד מילות שבח למשל, נגיד שיר שהוא מדבר על אישה, אני יכול להגיד, אוקיי, הדבר מדבר על אשתי, כאילו, על אשתו, סליחה, על אשתו, אז אני יכול לקחת את זה למקומות טובים, ואז אני יכול להגיד, אוקיי, את השיר הזה אני יכול לשמוע. עין טובה זה על חברים, אבל אם נותנים לך בשר לא כשר, בוא תראה, צריך ללמד זכות על הבשר, אולי, זה לא שייך. ויש בן אדם נכנס למסעדה, ויושב, יושב פה אדם מלוכלך, מגעיל, בגדים מלוכלכים, האף שלו נוזל, ממש דוחה. אז הוא בא אל הבן אדם בקופה, בדלפק, למה אתם, יש פה אדם כזה מגעיל? הוא בא למסעדה. לא, התכוונתי לומר, מגעיל, מגעיל, מגעיל. כי צריך לדון לקו זכות, נכון? זה לא, לדון לקו זכות, זה לא להיות אידיוט. הכל צריך להיות אמת. אסור לשקר. האדם הזה יש לו חסכונות, יש לו מעלות. מעלות אמיתיות. חיין הבעל התניא שבר את הראש 20 דקות. לשקר אסור. אבל אם שוברים את הראש, רואים דברים טובים. אז זה, ולא לשקר. לא קשור לימוד זכות. והזמר עצמו, איך? אני לא יודע, הזמר. איך יודעים אם הוא קשר או לא? אם הוא שומר שולחן ערוך. אבל לפני שנתיים הוא עשה רבע עבירה. בסדר, כולנו. הכוונה בעברית פשוטה. אדם דתי, נו. הוא דתי וזה. הזמר הזה התחתן עם אישה שנייה. נו באמת. שלא בידיעת אשתו הראשונה. נו באמת. הזמר הזה האמריקאי הוא אנס קטינות. אבל אולי הוא לא ידע שהן קטינות. אולי הוא לא אנס, הוא החליק. נכון? צריך ללמד זכות. אז מה אתה רוצה? אם הוא חילוני, הוא לא מקיים שולחן ערוך. צריך לקיים שולחן ערוך. זה אדם דתי. אז צריך אדם דתי שמקיים שולחן ערוך. לא שנעשה לו בדיקה. זה חומר. זה שאלה טובה על כל דבר. איך אפשר לדעת כל דבר? בודקים. אתה רוצה לקנות אוטו, איך אתה יכול לדעת שזה אוטו טוב? בודקים מה אתה רוצה. על פי רוב יודעים. זמרים אחרי, הם מראים את עצמם בכל מקום, יודעים בדיוק מה הם עושים. מה? הזמר הזה הוא מתנשק עם נשים בפני כולם, נו, אז מה? אז הוא לא, זה לא אדם כשר. לא אמרתי שצריך להליב אותו ולנקות אותו, אבל אתה שומע את השירים שלו. נו באמת. אמרנו, זמר זה כמו רם במכינה.
האם אתה תסכים שהוא יהיה רם במכינה או לא? אולי יכול להיות יותר מרם במכינה, כי הזמר הוא מדבר מתוך ליבו, אבל הרם הוא בן אדם, יכול להיות שיש לו מבנים חסרונות, אבל הוא לא מדבר על זה, הוא חוסם, הוא מדבר על דברים טובים. אותם אמות מידה, זמר זה כמו רם, כמו מחנך. זהו. סיימנו. לא שומעים. זה לא באותו נושא של האימא. מה ההבדל בין תלמיד עקוש לתלמידי עקב? תלמיד עקוש ותלמיד עקב. לא הבנתי, מה זה עקוש, מה זה עקב? הבנתם? לא הבנתי, מה זה תלמיד עקוש? הגוש! מה ההבדל? מה ההבדל מישיבת הגוש לישיבת הקו? אני לא יודע. לא למדתי לא בישיבת הגוש ולא בישיבת הקו, ולא צריך לחתוך עם ישראל לחתיכות. מספיק יוצאים מדי חובה לחתיכות. יש ישיבות, כל אחד לומד בישיבה שבה הוא לומד הכי טוב, נקודה. כל הישיבות טובות, כל המכינות טובות. אבל המכינה הכי טובה ברחוב הגיא זה המכינה הזאת. יש עוד רחובות בארץ? לא יודע אם יש עוד רחובות. לא בדקתי. כל אחד לומד, אני יודע מה ההבדל. יש בחורה אומרת, אני הציעו לי, כן, שידוך, כן. בחור, כן. משיבת הגוש, כן. תגידי, את מתחתנת עם הבחור או עם משיבת הגוש? את לא יכולה להתחתן עם משיבת הגוש. כי מותר רק להתחתן עם אדם אחד. אז מה אכפת לך ישיבת הגוש? תבדקי את הבחור הזה לגופו של עניין. כל הישיבות טובות, חרדים טובים, לאומים דתיים טובים, עם כל המכינות טובות, הכל טוב. לא מדבר ישיבה שאוכלים טרף, לא מדבר על זה. כן? שלא מסונן. האם עדיף האם עדיף מסונן או בכלל לא? נכון, ודאי בכלל לא. הרי אז עדיף שלא יהיה לו. אבל אם הוא לא יכול, הוא קצין בצהל, אז מה אתה רוצה? כי הסינון הוא לא סינון 100%. הוא לא מסנן שטויות ולשון הרע וכפירה ולבונות, הוא לא מסנן. וגם הסינון של דברים, של תואבה, מי שיודע, עוקב את הסינון. דור Z, דור X, דור Y, דור Z. דור Z יודעים לעקוב כל סינון. ולכן, ודאי, עדיף, טלפון, טיפש. הנה, פעם אמרתי, יש לי טלפון טיפש. אמר לי הטלפון, מה אמרת? אמרת עליי שאני טיפש? זהו, בערך. אני טיפש, אמר לי. אם עשית דבר חכם בחיים, זה שיש לך טלפון כזה. אמרתי, טוב, סליחה, סליחה, שאלפתי אותך. אין לו ברירה, אין לו ברירה, אז מה השאלה? השאלות שני טלפונים. טלפון אחד לא מסונן שהוא חייב בתפקיד, ורק בשביל התפקיד, נקודה. וטלפון קשר, רואים. מה נעשה? הוא חייב בשביל העבודה, או רופא, לא יודע מה הוא. הטלפון הזה, הסמארטפון, זה נגע עולמי, זה לא עניין הלכתי,
זה עניין מוסרי עולמי. פעם ישבתי פה, בא רב אחד, שאני בקשר איתו, חרדי, שלוחם נגד תועבה בטלוויזיה, ברשתות וזה. רציתי לעשות עליו רושם, שאני מבין. אמרתי לו, יש 20,000 תחנות תועבה. אמרתי, תן לי את הטלפון שלך. אבל אמרתי, אין לי אינטרנט, תן. אז תרד, ברד, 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 יש לי אינטרנט. אז אחר כך, דרבות, דרבות, 2,000,000 תחנות תועבה. אמרתי, ותיבא, זה תוריד, כל זה מיד אחר. בסדר. הזוגות הם כבר לא נשואים. הבעל פוגש את אשתו, מה שאתה אומר, כן, בסדר, פרס. הילדים אינם הורים. ילדים עשו הפגנה ברחוב. דגלים, דגלים, בלי דגלים. אין לנו אבא ואמא. ילדים בזה גיל? 7. איפה? בברלין. ברלין. גרמנים. אפילו ילדים גרמנים בני 7 מבינים את זה. זה אסון. אם היה פה אברהם אבינו, לוקח גרזן, שובר כל הפלאפונים, כל הסמארטפונים. אז היו זורקים אותו לאש, לא אכפת לי, תזרקו אותי לאש. אבל כמובן, מי שיש לו, שיעשה סינון. יש גם סינונים שונים. יש סינון של התוכנה אסור, סינון של הספק, סינון מרבי. אז אם זה סינון גם ספק, גם תוכנה, אי אפשר לעקוף. אז יש כל מיני סוגי סינונים, אני לא מבין בזה. פעם מישהו נתן לי טבלה של 20 סינונים וכל אחד. יש גם משהו מעניין, ש... סינון אמריקאי שנקרא דק, מק, איך קוראים? מה? נצפארק. לא, נצפארק זה ישראלי. חבר, עם המילה חבר. כל דבר, כל תוכן בעייתי, החבר שלך מקבל את זה. וכל תוכן בעייתי שלו אתה מקבל. וכל אחד מתבייש מהשני, ומפסיקים. אתה יכול במקום חבר, אחותך, או אחיך, או לא יודע מי שאתה, או הרב מקייטן. לא, זה מסוכן כבר. זה עולה כל חודש $10, לא יודע. שכחתי את השם. יש המילה חבר. חבר. המילה הראשונה אני כבר לא זוכר. זה מילה שקשורה ל... מילה קצרה שקשורה למחשבים. אז יש כל מיני סינונים. זה דומה לייחוד, נכון? חרדים אומרים, מה זה? ייחוד. היה מוסד תורני, המחשב ישב שם כל היום רם, בלילה סוגר עם מפתח, ואף אחד לא נכנס. והיו גם גם שמו מצלמות אבטחה. וראו שמישהו נכנס. איך הוא נכנס? הסתכלו מהמצלמות אבטחה. אותו רב שאחראי. הוא שנכנס. נכון? היצר עובד טוב, אה? אתם צריכים ללמוד מוסר מהיצר הרע. איך הוא מתאמץ, איך הוא עובד טוב, כל הכבוד. הוא שליח של הקדוש ברוך הוא לעשות עבודה לא נעימה, אבל הוא עובד טוב, הוא לא מתעייף, תמיד מחפש פתרונות חדשים, מעליבים אותו, לא אכפת לו, הוא ממשיך. זה בחור, אני מלמד זכות, כן. טוב, עד שבסוף הקדוש ברוך הוא יהרוג אותו. זה הכרת טובה. טוב, עד כאן היום. אמנם רק דיברנו 59 דקות, 50 שניות, אבל בסדר.